אתם בוודאי מכירים אותי. אני מתנדב פה ועובד בספרייה. אני נתבקשתי לספר לכם את הסיפור הפרטי שלי. זה סיפור ארוך מאוד. ולכן אני אשתדל לספר אותו בקצרה. והבאתי איתי פה כל מיני ספרים. אני איירת מולדתי, זה ספר על תולדות חיי, תמונות, ואלה עבודות שורשים שהכינו הנכדים שלי. כמובן יש לי פה עדות שמסרתי ביד ושם. כל החיים שלי הם מתורגמים פה בחומרות. עוד דבר, אני כבר אמרתי פה למישהו שיד ושם פרסמה לקראת יום השואה רשת חברתית שקוראים לה בין העיתים, ושם זה לא רק אנגליה, הרבה ניצולי שואה. שלחו חומר על מה שהם עברו, וזה כולל סרטון. סרטון, אני פה, ראינו שהרמקול לא כל כך בסדר ולא שומעים את הכל, אבל רואים את הכל. אז אני ממליץ, אחר כך בזמנכם החופשי, לעיין גם בחומר הזה. עכשיו לעצם העניין. אני יליד מזרח אירופה. אני נולדתי בשנת 1929 בעיירה כפרית בשם קימפולונג. הוריי היו נשואים בפעם שנייה, כל אחד התאלמן קודם לכן. האמא התאלמנה מבעלה הראשון שהוא נפל במלחמת העולם הראשונה, ואבא התאלמן מרעייתו, מהסבתא שלי, בעקבות מחלה. עכשיו, באוקטובר 41, השלטון הרומני ששלט באותה תקופה ברומניה, קראו להם, כמו שקוראים היום, משמרות המהפכה, באיראן ככה קראו להם משמרות הברזל. והם, עם פרוץ המלחמה, עוד לפני כן, ב-39, התחילו לפגוע ביהודים. יהודי פחד לצאת לרחוב, היה מסוגר בבית, ואי אפשר היה ללכת לבית הספר, כי בדרך לבית הספר היו רוגמים כל נער יהודי באבנים. כמובן עם העלבות וגידופים למיניהם. באוקטובר 41 בא מפקד הגנדרמיה, המשמרות הברדל, והודיע לכל תושבי העיירה, תושבי העיירה שלנו, היו 25% מהתושבים. זאת אומרת, היו הרבה יהודים. הודיעו לנו לקחת מהבית רק חפצים אישיים וללכת והתייצב בתחנת הרכבת שהיה מרחק 2 קילומטר מהבית. כמובן שלא הייתה ברירה וכולם ארדו מה שארדו, והגענו לתחנת הרכבת. שם חיכתה רכבת מסע ובהמות, והכניסו את כולנו לתוך הקרונות. כאשר אנחנו עומדים בצפיפות
שאפילו אי אפשר לידע למתוח את הידיים. ונסענו בערך שלושה ימים, בלי אפשרות לעשות צרכים, בלי מים, בלי אוכל, שום דבר. וככה הגענו לעיר עתקי, היום זה מולדביה, אז קראו לזה בסרביה. היא גם הייתה עיר, כשהגענו ראינו שהיא למעשה ריקה, אין אנשים. גם עיר שגרו הרבה יהודים וגם גירשו. העיר הזאת נמצאת על שפת נהר ששמו דניאטר. ואחרי זמן קצר העבירו אותנו באשדוד עם משאיות לצד השני של הנהר. ושם הגענו לבניין עזוב, הרסנו אותנו לאיזה יום-יומיים, ולמחרת התחילו לערוך לנו צעדות, ללא מטרה. כל יום הולכים ברגל 50 מטר, זה היה בחורף כבר, שם מזג אוויר קשה, גשם, שלג, בוץ, והתחלנו ללכת. מי שלא יכול היה ללכת, המיתו אותו. ירו במקום. לי היה אח, שהוא היה בגיל 16, והוא לא יכול היה ללכת. נשאר מאחור. והסתובבתי, ראיתי שהוא נפל וירו בו. הרגו אותו. בסופו של דבר, העבירו אותנו לכפר, כפר אוקראיני בשם פרפילצ'ני. שם שיתנו אותנו בדיר חברים. דיר חברים? לא היו חברים. אבל המקום היה, ביסודו היה דיר חברים. שם היינו בערך חודשיים. אנשים לא היה להם מה לאכול. חלו במחלות שונות, מחלות מעיים, טיפוס, כינמת, והתחילו למות. אבא שלי היה בין אלה, בין הראשונים שהוא מת שם. אני שכבתי על ידו בערך את השבוע ימים ולא ידעתי שהוא מת. כשהתברר לי שהוא מת, אני ואח, היה לי אח יותר בוגר, לקחנו אותו והובלנו אותו שם במרחק קצר מהמקום הזה, ביער, וחפרנו באדמה הקפואה, חפרנו שוחה אולי בעומק של 20 סנטימטר, כי אי אפשר היה לחפור יותר. והכנסנו אותו, עברנו אותו, ועד היום הזה אין לו בכלל מצבה ואין לו קבר. אחרי התקופה הזאת, אחרי שהוא, היינו צריכים לחפש מזון, אחרת היינו מתים גם אנחנו. אני נהגתי לברוח מהמקום, ללכת למבלות ואוסף קליפות של תפוחי אדמה ומבשל אותם, ומזה היינו חיים. אחר כך אמא שלי נלקחה וגושה בלי שאפשרו לי ללכת איתה. הפרידו ביני לבין אמא שלי. הייתי בן אחד משלם. הפרידו ביני ובין אמא שלי. את אמא גירשו חזרה לעיר הזאת שהיינו קודם לכן, שקוראים לה מוגילב, ואותי
תרשו עם אנשים נוספים לעיר אחרת בשם קופאי דורות. בקופאי דורות אני נשארתי שם שנתיים, בערך שנתיים, לבד. שם עברתי גיהנום. שוב פעם, הייתי צריך, כדי לשרוד, הייתי צריך לברוח, ויש שומרים ויורים עליך. ומדי פעם שרצו אחריי, הייתי רץ לתוך משק של השבים שם ומתחבא בתוך לולים של תרנגולות כדי שלא ידעו איפה אני. בתחילת 44 הגרמנים נפוגו, הרוצים חזרו, הפרטיזנים לחצו על הגרמנים ואז שחררו אותם. והיות ולא היו לי אמצעים מאיך להגיע חזרה, לא יכולתי ללכת ברגל, זה מעל 100 קילומטר. אז אני התחלתי לעבוד שם מרצוני. אני מכרתי עוגות, צחצחתי נעליים לחיילים רוסיים וצברתי קצת כסף וחזרתי למוגילב, שם מצאתי את אמא שלי. גם שם לא היו לנו אמצעים איך לחזור חזרה הביתה. שוב פעם התחלתי לעבוד ולמזלי עבדתי אצל קצין של המשטרה הרוסית החשאית שהוא היה יהודי והוא נתן לי עבודה למכור עוגות, הייתה להם קונדיטוריה ועבדתי במכירת עוגות וגם בתפתוח מעליי. בשביל להפיק מספיק כסף הייתי צריך גם לעשות מסחר. חיילים רוסיים שהיו בדרך לחזית היו מקבלים נעלי צנחנים מהאמריקאים ובשביל בקבוק וודקה, שתייה, הם היו מוכרים את הנעליים. אז אני קונה נעל ב5 רובל, עובר אחר כך בחשאי את הגבול לאותה עיר עתיקה, שם היה שוק, ומוכר את זה ב-20 רובל. עשיתי מה שאומרים הברכה. זה עבירה פלילית, נכון? והצלחתי לעשות את זה כמה פעמים עד שתפסו אותי. תפסו אותי, הכניסו אותי לכלא, החרימו הכל, לא נשארתי. וכמה הייתה שפוצאותה? אף כבר הייתי בין 13, 14, משהו כזה. והם, שם המשטרה והטאקי, התקשרו למשטרה במוגילב. ועוד בקטין הזה הכיר אותי, הוא השפיע עליהם לשחרר אותי. שוחררתי וחזרתי למות. זה היה ב-45. ב-45 אני ואימא שלי שצרתה, חזרנו לרומניה, לבית שבו נולדתי. הבית היה תפוס והתושבים שגרו בו לא רצו לפנות אותו. בסופו של דבר, בהתאגות משפחה מקומית שהיא הייתה ידידותית, הם פינו אותו. אבל אני אולי אשב, אפשר לשבת. אפשר להציע לך מים? אני לא מצאתי את מקומי שם. אז אני הצטרפתי לתנועת נוער. תנועת נוער. וקראו לתנועה נוער הציוני. ונשלחתי עם עוד חבר'ה להכשרה.
כדי לעלות לארץ. שם הייתי חודשיים. כשהגיע מועד העלייה, כל הקבוצה הולדה ברכבת, שהמולה הייתה לעבור באותה תחנת רכבת של העיר שלי, שם, משם אני גורשתי לגלות. הייתי רציתי להודיע לאימא שלי ולאחותי שאני נוסע, ולא הייתה אפשרות, לא היה קשר. החלטתי לרוץ מאותה עיר לאורך הפסים, כי הרכבת שם התעכבה, והגעתי לבית של האימא. שהיא ראתה אותי, אמרה, מה קורה איתך? כי אני עוזב, אני עולה לארץ ישראל. התחילה לבכות, ואני יצאתי מיד, כי אחרת הייתי מפסיד את הרכבת. ורצתי לתחנת הרכבת השנייה, והם רצו אחריי. ולמזלי, הספקתי להגיע בלילה האחרון, וכמובן שנפרדתי מאימא ומאחותי. עכשיו, העלייה לארץ הייתה קשה מאוד. אמרו לנו שאנחנו עולים באופן בלתי חוקי. הבריטים בארץ, היה המנדט הבריטי, לא אפשר עלייה יהודית. נסענו ברכבת עד ליוגוסלביה, לעיר בשם זאגרב. שם היה מחנה מעבר, מחנה של עולים, וחיכינו שם 4 חודשים לעד פה עלייה. ב-46, ביולי 46, אמרו שיש עונייה בנמל בקר, גם ביוגוסלביה. והגענו לשם, העלו אותנו על העונייה, כל אחד רק מקבל בקבוק מים וסנדוויץ'. אסור היה לקחת שום דבר, מכיוון שהיו 2,700 מעפילים. רובם בני נוער. וככה יצאנו, ושוב פעם בדרך, זה היה במסלול שבים היו שרידי מוקשים מהמלחמה. ואני לא יודע באיזה נסיבות, אבל בדרך התקלקלו המכונות והאונייה עמדה לתקוע. ורב החובל, שהוא היה חבר פלמ"ח, הוא שלח קריאת SOS, אבל אף אחד לא ענה. הוא העלה את כולנו לסיפור, ושברו את העצים מהסיפור, והדליקו אש כדי להפעיל את המכונות. בסופו של דבר הצליחו והמשכנו לשוט. והייתה הוראה שאנחנו שותים ישר לנמל חיפה. כל הסיפור הזה היה בין קריטים, בין האי קריטים לקפריסים. וכשהיינו בערך איזה 2 מייל מעל חיפה, פתאום ראינו אווירונים בריטים חגים מעל האונייה, ומתקרבות 2 משחטות. הבריטים ירו עם תותח לבטן האונייה, לחדר המכונות, כדי להשתיק אותם. ושתי המשחטות באו משני הצדדים, נצמדו, קשרו את האונייה, ו...
ועלו והובילו אותנו למפנות. מה שקרה, התנגדות לא הייתה. אנחנו, אמרו לנו לא לעשות התנגדות. הם הורידו אותנו בכוח לאוניות אחרות שחנו בנמל, עגנו בנמל, ואחרי כמה ימים עצרו אותנו והעבירו אותנו למחנה מעצר בעתלית. מי שמכיר את עתלית, היום יש שם מוזיאו, הם יכולים לראות. יש שם צריף, ששם אני חרטתי את השם שלי, שם המשפחה, ונשאר, איך אומרים, מזכרת. אחרי חודשיים, אני הצלחתי לברוח מהמחנה בעזרת הפלמ"ח. איך עשינו את זה? היו באים משאיות שהנהגים היו ערבים ומביאים מזון למחנה. אז אנחנו מתנדבים לעזור להם לפרוק, להוריד את הירקות ולהגדיר את הארגזים. בסופו של דבר, לפי תוכנית מראש, אני עליתי על המטעית וכיסו אותי עם הארגזים ריקים של הירקות. כשהגענו לצומת בית אורן, כביש חיפה תל אביב, הנהג, הוא כנראה לא ידע שום דבר, אבל הוא היה צריך לעצור. באותו פרק זמן אני הגעתי לסוף המשאית וקפצתי. משם אספו אותי אנשים, כבר חיפו אנשים, ונלקחתי ככה כל הקבוצה שלי, עשו אותו דבר, אבל בשיעורים, לא בבת אחת. והגעתי לבית הספר החקלאי במגדיאל. מישהו מכיר את האזור? בית הספר הקוראים, מה? על שם בן צי, היום זה מכללה שם. ושם נשארתי שנתיים, גם למדנו וגם עבדנו, למדנו חקלאות. ואני התמחיתי ברפתנות. הייתי רפתן, עובד ברפת, לומד. בסופו של דבר הגיע לבית הספר, לא פחות ולא יותר, תושב כפר מלל ששמו היה אריק שרון. שמעתם עליו? הוא היה אז בן 18, אני הייתי בן 16. והוא לקח אותנו, התחיל לאמן אותנו בלחימה, בנשק. לקח אותנו לפרדס מיד הבית שלו, ועשינו אימונים. ובסופו של דבר, חלק מהקבוצה שסיימנו את הלימודים, התגייסה לפלמ"ח. אני התגייסתי לפלמ"ח והגעתי לקריית ענבים, קיבוץ קריית ענבים על יד ירושלים. והיחידה שאליה השתייכתי, אני כבר נדמה לי סיפרתי פה באיזו הזדמנות שהיה איזה טקס, הייתי בחטיבת הראל, בגדוד הפוחצים. יש פה ספר. אני אשאיר לכם את זה פה, ותרצו לעיין, אז אפשר לעיין. אני לא יכול להתחיל. יש פה תמונות וסיפור מה החטיבה הזאת עשתה כדי שירושלים תישאר יהודית. עכשיו,
במסגרת השירות שלי בפלמ"ח השתתפתי גם במבצע שקראו לו מבצע חורב או עין, מבצע עין. למה עין? זה כבשו את עזה, עוג'ה ורפיח. ואז הייתי גם במצרים. הייתי תקופה במקום שקוראים לו אבו עגלה. כן? אני לשם הגעתי. כשפירקו את הפלמ"ח, מי שהשתחרר, הם ידעו קיבוץ בדרך לירושלים, קיבוץ הראל. ואני העדפתי להתגייס לצבא והתגייסתי לחטיבת גולני, שירתתי שם במשך שנתיים, והייתי מדריך בבית ספר למפקדי כיתות. ב-51 השתחררתי והתגייסתי למשטרת ישראל, הייתי שוטר, הפכתי להיות שוטר. עם הזמן הגעתי לקצונה ושימשתי בתפקיד ראש לשכת החקירות במרחב הגליל. במהלך העבודה במשטרה בערך איזה 40 שנה הייתי מטפל בחקירות מסובכות, חקירות ביטחוניות, כולל מקרי רצח רבים. לא יודע אם שמעתם על המקרה של נער דני כץ מחיפה שנרצח, והחבר'ה האלה עד היום יושבים, ועוד מקרים רבים. אני לא אפרט עכשיו, יש פה חומר וזה אפשר יהיה. זהו, זה הסיפור שלי. אני איבדתי בשואה את רוב המשפחה שלי. למי נשארת? למי נשארת? נשארתי אני, אמא שלי, אח אחד ואחותי. ומי נספה? ומי נספה? מי נספה? הוא המון. היו לי 8 אחים ואחיות. אבא שלי, אחים שלי. היו לי אחים שהיו נשואים והיו להם ילדים קטנים שאני אפילו לא הכרתי אותם. הם לא גרו באותה עיר יחד איתנו. הם גרו באזור אחר. והם נעלמו, אין. דודים, דודות, לפי, יש פה רשימה של אנשים בספר של יד ושם. אני מעריך בערך את 20-25 נפשות. זהו, זה הסיפור שלו. הצלחת אחרי כל... מה שאני הייתי מבקש להגיד לכם, המטרה של יום השואה הזה, יש מישהו שהציע שנעשה אגדת פסח, כמו אגדת פסח, שפעם בשנה, כמו שקוראים באגדה, מה קרה בזמן שיצאנו ממצרים, יקראו פסוקים מה שקרה בשואה ואיך ניצלנו, וזה יוסיף המון. והמטרה, כן. אחרי כל הטראומה כאילו וכל מה שעברת, הצלחת להקים משפחה? כן, זה מה שאני רוצה להגיד עכשיו. אני הקמתי משפחה חדשה, הנה זה הבן שלי, קוראים לו קובי. והוא היה קצין בצבא, ויש לו 3 בנות, ויש לו אישה מרוקאית, ויש לי נכדות מרוקאיות, חצי מרוקאיות, חצי רומנים, ויש לי בת
שהיא אשכנזיה, ויש לה בן ושתי בנות. הבן כבר נשוי, הוא מהנדס, עובד במפעל אלביט, והוא גם נשוי עם, עם אישה ממוצא מרוקאי מטבריה. אבא שלי. עשינו, איך אומרים? קיבוץ גלויות. ואני שמח בחלקי, אני לא מתלונן. אני לא צעיר. אני ממליץ לכם לראות באינטרנט את בין העיתים, שם יש סרטון שעשו לי יום הולדת 80. כשהייתי בן 80, הילדים שלי ארגנו יום הולדת. עוד משהו שאני רוצה להגיד לכם. היות ובילדותי, למעשה לא הייתה לי ילדות. לא היה מי שיעשה לי בר מצווה. אז הילדים שלי אמרו לי, בוא נעשה לך עכשיו בר מצווה. ועשיתי בר מצווה בפרשת שמות, ולמדתי לקרוא בתורה עם טעמים, ועשינו חגיגה בבית הכנסת בנערי. זהו. ואני מאחל לכם, אני מאחל לכם שלא תדעו ולא יפגע בכם דבר שעשוי להביא לאותו מצב, ואסור שיחזור המצב הזה. כאשר אתם הדור שיוביל את המדינה, יחזק אותה, ותמיד להיות אופטימיים, תמיד להגיד שיהיה טוב. איך עוד 20 שנה נוכיח שהיה שואה? איך? איך עוד 20 שנה נוכיח שהיה שואה? כאילו ל... בוא תתקרב, כי אני לא... אני גם... איך עוד 20 שנה נוכיח שהייתה שואה? כאילו איך נוכל להוכיח לאנשים שהיה שואה? להמחיש כאילו. להוכיח? יש הוכחות למקביר. אתה ראית אתמול את טקס הזיכרון שהיה בארץ, לא ראית. אם תראה את קברי האחים, את המתים, את הגדרות, ואנשים צנומים ככה, הרי אנשים, השואה שלנו היא הייתה יותר קרועה מהשואה שהייתה בגרמניה. למה? שם המיתו אותם בגזים. אותנו המיתו בייסורים. לא נתנו אוכל, לא נתנו טיפול רפואי, אנשים גבעו ממחלה, והרבה... מישהו יורים בו, אז הוא מת, אבל אם מישהו חי, והוא מוציא את נשמתו לאט לאט. התעללות. כן. רציתי לשאול אותך אם אתה, אם אני אתן לך שם אולי תכיר לי צועד שואה. איך? אם אני אשאל אותך שם של מי של סבתא שלי שהייתה עם צועד שואה, יכול להיות שתכיר? מי? האמת שאני לא זוכרת. כאילו, היא כרגע הייתה גרה בערד. היא הייתה גרה בערד, אבל מחוץ, מי במקום. אני לא זוכרת איך קראו לו. לואיזה, ויקי. ויקי, לואיזה. ויקי, משם המשפחה לואיזה? לא, אבוטבול. אבוטבול? כן, אבל התחתנה, לא זוכרת את השם המשפחה הקודם שלה. תראי, אני, כך אני לא אוכל, אבל אני אגיד לך משהו, אני אציע לך משהו. יש ביד ושם, אספו 3.5 מיליון שמות. ועכשיו, היום, מקריאים את כל השמות האלה. של הנספים. יש דפי עת. אפשר להוציא דפי עת גם דרך האינטרנט. או כשאני פונה בטלפון ליד ושם, מה אני אומר להם?
רבותיי, הייתה לי פתע, שמע כך וכך, האם היא מופיעה ברשימות שלכם? אם לא, ישלחו לך טופס דף עת, ותמלאי את הטופס, את הפרטים שאת יודעת, שאת זוכרת. אי אפשר להגיד, אני למשל שלחתי דפי עת על ילדי האחים שלי, שלא ידעתי את שמם. אבל ידעתי שם של אחד. ומצאתי דף עת, והוא מופיע ברשימה. היום מקרים 3.5 מיליון שמות בטקס? כן. לא בטקס, כל היום. כל היום קוראים שמות של ניצולי שואה שנספו. כל היום. טוב, אני ככה גם מאוד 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 ריגשת אותי, ואני קשה להאמין מה שאתה עברת, ואיך אתה עדיין יושב איתנו פה ואיך אני... גם אני כתבתי את זה בסיכומים שלי, שאני בעצמי לא מאמין איך אני שרדתי. בלי אוכל, בלי טיפול רפואי, יחף, יש לי נכות מהרשות לניצולי שואה, יש לי רגליים קפואות. מדוע? שמה בחורף, הכפור הוא 35 מעלות מתחת לאפס. ואין לך ברירה, אתה הולך או יחף, או שאתה עוטף את הרגליים בתמקפותים. כן, עניים היום. עוד משהו אני רוצה לציין. אמא שלי, זכרונה לברכה, היא ראתה את הנולד. כשגירשו אותנו, אמא שלי, דרך אגב, היא גידלה משק, משק חקלאי. היו לו ברבדים, תרנגולות, לא תרנגולות כאלה שאתם רואים היום, שבעוניות. היא הייתה מפתמת עבדים. המשק שלה, אנחנו גרנו לא רחוק מן האף, והעופות האלו היו כל יום לבד יוצאים מהמשק והולכים לנהר, שוהים כל היום על יד הנהר, שם הם אוכלים תולעים, כל מה שבא ליד, וחוזרים הביתה לבד. אבל אמא שלי לקחה איתה, אני לא הבנתי למה, קופסאות גפרורים. כשהיינו במחנה ריכוז, הבנתי למה, איך היא ראתה את הנולד בשביל גפרור אחד שמה, היינו מקבלים צלחת מרק. לא היו להם גפרורים שם. עוד משהו אני רוצה להגיד על האוקראינים. האוקראינים, רובם זה עם שונא ישראל. רובם. אבל יש ביניהם גם אנשים טובים. למשל, כשהייתי בורח מהמחנה, מגיע בכפר, יש אנשים שמקבלים אותי, נותנים לי קצת מזון. אני בירכתי את זה, למה ההתנהגות שלהם ככה טובה. מה מתברר? שבשנת 1933, שמה באוקראינה, היה רעב. כתוצאה מהרעב, הם הגיעו למצב שהם היו שוכחים את ילדיהם, מבשלים את הבשר ואוכלים אותו. זה נוראי, אבל זה אמת, זה אמת. וכתוצאה מזה, הזקנים בעיקר, שהם ראו אותנו באיזה מצב אנחנו נמצאים, הם עזרו לנו. כיבדו אותם. עוד משהו אני מוכרח לספר לכם. למרות
שהייתי במצב קשה. אמרת, הייתי ילד. באחד הפעמים, כאשר ברחתי מחוץ למחנה, פתאום ראיתי אדם יהודי עומד מתחת לערימת קש, חשבתי שהוא חי, התברר שהוא קפוא, הוא מת, מקפוא, הוא מת. והיה לו תיק על הגב, שהוא גם יצא מהמחנה בשביל לעשות כל מיני דברי מבוא. ולקחתי את התיק ממנו, חזרתי למחנה, הודעתי לעוד אנשים, חזרנו למקום ולקחנו אותו אחר כך לכפולה. הכינו לו קבר, כמו שעשיתי לאבא שלי, לא השארתי אותו שם. זהו, מה אני אספר לכם? אני שמח בחלקי, אני שמח שאני רואה אתכם, ואני מאחל לכם כל טוב. רציתי להגיד לך גם שחלק מההתרגשות שלי, שזה גם כשלעצמו, אבא שלי גם מרומניה, הוא עלה באוניית נפלים ב-44. וגם הוא סיפר, הוא כבר לא חי, אבל על הפרעות שהיו, הוא נולד בדרבן באיזשהו כפר. איך? דרבן. כפר קטן. דרבן. משם הוא היה ביאסי, כמו שאני יודעת. ביאסי? כן. המשפחה שלו... יש בו תושן, אולי בו תושן. גם האשתי מבו תושן. אוקיי. זהו, והוא חי שם ביאסי, והתחילו להתנכל, ולא נתנו להם ללכת ללימודים, ו... איך שם המשפחה? רוזנאוט. רוזנאוט. אני מכיר מיאסי. כן, היו חייבים. יש בנהריה גם כן. כן, כי זה באמת... בכל מקרה, הוא האבא שלו, סבא שלי, כשאמרו לכל היהודים ללכת להתרכז בכנסת כדי להבין, הוא אמר, אתם לא הולכים, והם התחברו, ובאמת, אלה שהלכו, התרכזו, ואחר כך לקחו אותם, ואז הם התחילו לחפש דרך, ובסופו של דבר הם באמת עלו ב-44, והספיקו ככה להגיע לארץ דרך אותו דבר, הם הגיעו, והם הגיעו לקראיו בעתלית, גם בקפריסין, גם בעתלית, הבריטים תפסו אותם בדרך. ו... ולא, גם כל ההשתלשלות הזאת שהוא עבר, ושאתה ככה מחזיר את הדברים האיומים האלה, כל כך חשוב לדעת, כל כך חשוב להבין איפה אנחנו עכשיו, במקום כל כך טוב, כל כך נכון, בשביל עם ישראל. באמת, כן. אבא שלי גם רומני, וסבא רבא שלי, כאילו הוא היה ברומניה שכל זה קרה, והוא עלה לארץ שהתחילה כבר המלחמה, אבל הוא הצליח לעלות, והוא פשוט לא ברח מהבריטים, הוא פשוט שעבד אצלם, שירת אותם עד שזה, כאילו הוא לא התעללו בו משהו, ובכל זאת הוא היה עם הבריטים, למה אתה לא עשית את זה כאילו? רגע, אבל הוא היה עצור באיזה מקום, לא? מה? הוא לא לקחו אותו למסע. לא, הוא בא לארץ פשוט, התחיל לעבוד אצל הבריטים. מחר בחנויות.